ככה לדבר. אהלן חברים יקרים שלי, אם תרצו, מה שלומכם? אנחנו נמצאים פה בתכונת דרום תל אביב, כמו שאתם רואים. יצאנו פה לשמח את האנשים היקרים שנמצאים פה עם כל הבלגן של הקורונה ועם כל הבלגן של המסתננים. כמו שאתם רואים, אנחנו גם שומרים על ההנחיות, כולנו פה עם מסכות, כפפות. הגענו פה עם עמוס, שהביא את המגזר שלו, ויצאנו לעשות פה שמח לכל השכנים שיוצאים פה מהמרפסות. הגענו עם חלק מהפעילים שלי, אם תרצו, כמובן שאנחנו מקפידים על ההנחיות. דום, אלון, קרין! יכולים לראות את השכנים מלמעלה במרפסות, רוקדים, קצת מסמכים אותם, גם פה, שם, למעלה. כולם פה ככה, אנחנו יוצרים להם אווירה יותר טובה. אנחנו יודעים שבדרום תל אביב המצב פה לא כל כך רגיל, יש פה את כל ההפרות של הסגר של המסתננים שמפיצים פה את הקורונה יותר, יש להם את כל הבעיות משלהם בנוסף לקורונה. הגענו לחזק אותם, הגענו להרים להם קצת יום שישי, לעשות להם פה שמח. קרין! אתם יכולים לראות איזה כיף, איזה כיף, מסמכים פה את כל השכנים, כולם פה רוקדים, שמחים, לפחות לראות קצת את האור בתוך השכונה, השכונה שהיא באמת מלאה, מלאה בחושך. יש פה אין ספור של הפרות של הסגר, אין ספור של הפצות, השכנים פה לא יוצאים מהבית, פחדים לרדת אפילו לזרוק את הזבל מהבית מרוב שיש פה הפרות של סגר. הגענו קצת לשמח אותם, לומר להם תהיו חזקים, שכנים יקרים, נעבור את זה ביחד, תושבי דרום תל אביב, כל עם ישראל מאחוריכם, כל עם ישראל איתכם. אז יאללה, תרקדו תושבי תל אביב, וכמובן אתם חברים בבית, אתם יכולים גם להרים עכשיו את הווליום וגם קצת לרקוד איתנו ביחד, לשתף את הסרטון הזה, תהיו שמחים, חבר'ה, אנחנו נעבור את זה ביחד, עברנו הרבה דברים, נעבור גם את זה. כמו אתם יכולים לראות, באנו לפה עם הסבים, דגלי ישראל, עושים להם קצת שמח, קצת שמח, כמובן, שוב, אנחנו מקפידים על ההנחיות. בואו נראה לכם את קרין. אני מתארת את התכונה פה, קוראים לי קרין ואני מאחלת לכם חג שמח, בשום קורונה, בשום מסתננות, לא ישברו אותנו. אנחנו חזקים ואנחנו נהיה חזקים, לא משנה מה. אז הבאתי פה חברים טובים בתנועת אם תרצו שבאו לחזק אותי ואותכם. זאת קרין, פעילה של אם תרצו, וגם פעילה בחזית לשחרור דרום תל אביב. ויאללה בלגן, כולם מרפסות, צאו! איזה כיף, איזה כיף. טוב, בוא תגיד כמה מילים לצופים. נשמור כמובן להנחיות, נתרחק 2 מטרים אחד מהשני, הנה. שומעים, שומעים. בוא נלך לצד, אז בוא נלך קצת לצד. שומעים. טוב, מה לדבר? מה אנחנו עושים פה? מה אנחנו עושים? היינו השבוע קמפיין בתל אביב, בדרום תל אביב, וראינו מה קורה עם גם הבעיות עם המסתננים, שלא נשמעים להוראות ויוצאים מהבתים, מסכנים פה, יש פה אוכלוסייה מבוגרת, ישראלים, זקנות, משפחות שלא יוצאים מהבתים, כמו שאתם רואים, אתה יכול שנייה, תראה את האנשים. נכון, נכון. הלאה, מה העניינים, חברים? הם תקועים בבתים הרבה זמן. עכשיו, חוץ מזה שאנחנו מעלים מודעות לבעיה עם מסתננים, ופועלים גם בעניין הזה עם חבר'ה פה של דרום תל אביב, אמרנו שנביא אליכם מוזיקה ונשמח אותם לפני שבת, אז אנחנו הולכים גם לשכונת שפירה, גם לקריית שלום, כדי לתת להם מנוחה של שעתיים מהבלגן הזה שקורה פה. מהמצב הקשה אנחנו נגיע לעוד ערים. אגב, אתם מוזמנים להגיד בתגובות איפה אתם רוצים שנגיע, אם יש לנו שם מרפסות שאפשר לבוא ולעשות שמח, בעזרת השם נגיע כמה שאפשר. והמקום הראשון זה באמת דרום תל אביב, זה מקום קשה, ואנשים פה עומדים איתן ו... כל הכבוד, תום. אז גם למי שלא יודע, תום חשף את המקרה שישבו ארגונים של מסתננים, ארגוני שמאל קיצוני במשרד ראש הממשלה, הלך, התראיין את זה אצל שמעון ריקלין, ובעקבות זה המדינה ביטלה את הישיבה של הארגונים, אז כל הכבוד לתום. אתם יכולים לראות פה את השכנים, תרימו את הידיים, תרקדו! יכולים לראות קצת, מאירים להם את האור, שם עוד שכנים.
גם פה, כל הסבתות יוצאות מהמרפסות, רוקדות. איזה כיף, שהם שמחים, אנחנו שמחים, באמת, כמו שגם תום אמר, הנקודה הזאת היא נקודה חשובה. היום דרום תל אביב זה נהפך לחלק מהמוקדים הכי מסוכנים שיש במדינה, עקב כל האי סדר מצד המסתננים. כמובן שאנחנו עושים את הסבב הזה לא רק פה בשכונת שפירה, אנחנו נלך לעוד מקומות, אנחנו נקפיץ פה את כל התושבים, נעלה להם טיפה חיוך לפני השבת, לפני חג פסח, שישמחו בניקיונות, שישמחו בביצולים. בסופו של דבר זה המהות של עם ישראל, אחדות. יצאנו מהבית, הגענו עם עוד פעילים, דגלי ישראל, לשמח את התושבים, לשמח את עם ישראל, להגיד להם, חבר'ה, תושבי דרום תל אביב, תהיו חזקים. בואו ננסה לדבר עם אחד מהתושבים. חברים! חברים! גבר! הוא לא שומע, אתם יכולים לראות את הילדים פה, כולם פה שמחים, כולם פה מאושרים, שומעים קולות אחרים חוץ מהקורונה, קורונה, קורונה, וצעקות של מסתיינים שמפרים פה את הסגר. ועוד פעם, אנחנו לא גזענים, אנחנו לא שונאי האדם, אנחנו להפך, אנחנו אוהבי האדם, אנחנו רוצים לשמור על החיים. אנחנו רוצים, החיים זה ערך עליון של העם היהודי, החיים זה ערך עליון של כולנו, ולכן אנחנו כל כך רוצים שהממשלה תקפיד פה על ההנחיות, שתשמור פה על התושבים, תושבי דרום תל אביב. גברת, תהי חזקה, הגענו מירושלים כל הדרך להגיד לכם, תהיו חזקים ותהיו שמחים. יכולים לראות פה את השכנים, סוף סוף, איזה כיף, איזה כיף לראות אותם שמחים. הם שמחים, אנחנו שמחים. כמובן, אנחנו מקפידים על ההנחיות. תראו את השכנים, יש פה כאלה שרוקדים בחוץ. וחברים, כמובן אתם, תשתפו את הסרטון, תשתפו, תשתפו. תשתפו, איזה כיף. איזה יופי, יאללה קרין, טוב! בואו ננסה קצת להתקרב למוזיקה. אני רואה פה את השכנים שירדו למטה. איזה כיף לראות פה את האנשים שבאמת הם אחד המוקדים הכי מסוכנים שיש היום, בגלל האי שמירת סדר שקיימת פה מצד המסתננים. אנחנו קוראים מפה גם לממשלת ישראל, תגבירו את הפיקוח, ואם צריך להפעיל שם כוח כדי למנוע את ההתפרצויות שם, תעשו את זה. בסופו של דבר אנחנו רוצים לשמור על החיים שלנו, מדובר פה על החיים של כל אחד ואחד מאיתנו. כל יהודי הוא עולם ומלואו, כל בן אדם הוא עולם ומלואו. תמיד חיים משלך. תראו את האיש המבוגר הזה, איזה בן אדם חמוד. אני לא אתקרב אליו, אבל באמת, רק לראות את הפנים שלו היה שווה לעשות את כל הדבר הזה. וכמובן צריך להגיד תודה רבה לעמוס, מתנדב של אם תרצו, שהגיע כל הדרך מבית שמש כדי לשמח את התושבים. אל תדאגו, לא הפסקנו, זה רק מעבר קטן. מה שלומך אדוני, איך אתה מרגיש? תהיו חזקים! תראו פה את התושבים, איזה שמח, איזה שמח. אנחנו לא נתקרב אליהם, כי אנחנו רוצים לשמור על ההנחיות. איך אתם? בסדר? כן? המרפסות, חברים, תראו את המרפסות. בוא בוא תניף, שכולם יראו.
איזה יופי חברים, איזה יופי. תראו, תשתפו, תשתפו את הסרטון. איזה יופי חברים. אופה, כן, כן. איזה יופי חברים, באמת, ברגעים הכי קשים להוציא את החיוך, זה הדבר הכי יפה בעולם. וכמובן אנחנו ממשיכים, אנחנו מפה נעשה עוד מוקדים. אני כרגע מסיים את הלייב הזה. כמובן שאנחנו ניפגש פה במהלך היום בעוד לייבים שנעשה במוקדים נוספים. אז תודה רבה לכם שאתם צופים, בבקשה מכם, תשתפו את הסרטון הזה, תכתבו לנו בתגובות איפה אתם רוצים שביום שישי הבא נגיע, או שבעזרת השם לא נגיע כי תיגמר הקורונה, אבל בינתיים תרשמו לנו ותשתפו את הסרטון הזה. שבת שלום, אוהבים אתכם אם תרצו.